היא גם עלולה להיקלע למשבר. בנק ישראל מפרסם מדי שנה תחזיות לתרחישי קיצון מבעיתים. אחד מהם הוא ירידת מחירים דרסטית בנדלן, שעלולה לסכן את יציבות המערכת הבנקאית. שלא לדבר על זה ש-70% מהציבור בכלל בעלים של דירות, והם בעצמם לא רוצים שהמחירים יצנחו. אבל לא תתפסו פוליטיקאי אומר את זה בכל רם. זה נשמע לא טוב. אלא אם כן, הוא נתפס לרגע לא מוכן. כמו למשל חבר הכנסת רועי פולקמן מכולנו, שאמר דברים מעניינים במפגש קטן עם נציגי מחאת הדיור. פעמים, אנחנו רוצים התייצבות. שואל אותי אם אני צופה ירידה דרמטית בשוק החופשי. חברים, אנשי מחאת הדיור, לא תהיה ירידה דרמטית, כי אנחנו גם לא מעוניינים בירידה דרמטית, כי גם הציבור לא מעוניין בירידה דרמטית, ולא תהיה. אופס. ועכשיו נאמר ערב טוב ליושב ראש סיעת כולנו, חבר הכנסת רועי פולקמן. שלום לנוי. אתה אומר בציטוט שהבאנו, המחירים לא ירדו דרמטית, אנחנו והציבור לא מעוניינים שירדו דרמטית. אז קודם כל תגדיר לנו דרמטית מה זה? קודם כל נגדיר שקר. למה? מכיוון שלקחו משפט שהוצא מהקשרו, שאני הכחשתי אותו מכל וכל. כל מה שאני, אני ממש לא אמרתי שהמחירים לא ירדו. אנחנו, וזה קצת מכעיס אותי כל הדרך שאתם עושים את האייטם הזה. אתה אמרת לא ירדו דרמטית. לא, אני גם לא אמרתי את זה. אני גם את זה לא אמרתי לנוי. לקחו משפט שאני אמרתי, את המשפט הזה, בתוך ויכוח שבו כשהוא דחף אותי להגיד האם המחירים במרכז הארץ ירדו, אמרתי אני לא חושב שהמחירים בתל אביב ורמת גן. כלומר, הוויכוח היה על זה שאנחנו מבינים שיש בועת מחירים מטורפת, שכל התכלית שלנו כבר שנתיים וחצי להילחם להורדת מחירי הדיור ולפוצץ את בועת המחירים, ובאה קבוצה של חבר'ה ממחאת הדיור שיש להם אינטרסים פוליטיים, ממפלגות פוליטיות, וניסו באמת לעשות לי שיימינג. עכשיו, זה קצת עצוב בעיניי שיש מפלגה שלא, אין, אף אחד לא עשה כמו שאנחנו עושים כבר 10 שנים כדי לטפל במחאת ובמשבר הדיור. ומה אמרתי? אמרתי שאנחנו הולכים להוריד דרמטית את מחירי הדיור למחוסרי דיור, ושאנחנו הולכים להוריד דרמטית את מחירי הדיור בהרבה מאוד אזורים בארץ, ושאני לא חושב שאנחנו יכולים להוריד דרמטית מחירי הדיור באזורי הביקוש כרגע. ואמרתי גם את המשפט שאני לא יודע אם הציבור רוצה את זה. זה כוון באופן מאוד ממוקד למשהו מאוד ספציפי, וזה ממש לא נכון שאין לנו כוונה להוריד את מחירי הדיור. כל מה שאנחנו עושים הוא כדי להוריד את מחירי הדיור ולאפשר דירות במחירים שפויים בישראל. אוקיי, אני אגיד לך למה אני שואלת את זה. כי לכל האייטם הזה לינוי הוא סוג של שיימינג. לקחת אייטם שכמה חבר'ה שמסונפים לכמה מפלגות פוליטיות באופוזיציה, לקחו 20 שניות כשאני התארחתי אצלהם בבית, ודיברנו 40 דקות בלייב פייסבוק, לקחת 10 שניות והוצאת את זה מהקשרו. אז אני מכחיש את זה. אוקיי. בבקשה. אני לא רוצה להתעכב על המשפט הזה, כי אני רוצה להעביר אותו למשהו אחר. אומר לנו בכתבה ששידרנו מוקדם יותר מאיר שטרית, משהו מאוד מעניין. לפוליטיקאים עצמם אין אינטרס. גם להם יש דירות, גם הם דואגים לנדלן שלהם. וזה אומר אדם שהיה הכי בפנים שיש. אין לנו לינוי, כל התפיסת הקונספירציה הזאת היא מופרכת. בא שר האוצר משה כחלון, לקח את כל קרקעות המדינה, בלחץ עצום של קבלנים ובנקים, ואמר את כל הקרקעות האלה אני משווק במחיר למשתכן, שזה הורדות מחירים של מיליארדים מכספי המדינה. כבר עד היום חסכנו למעלה מ-12 מיליארד שקלים לציבור. ולכן חבל על הקונספירציות. בפועל, כל קרקעות המדינה, בוודאי בכל המקומות שהם לא עשי האזורים של המחירים של קרקעות של מאות אלפי שקלים לקרקע, והורדנו שם את המחירים בין 15% ל-30% בממוצע. אז לחפש קונספירציות, עובדה שכל קרקעות המדינה בעידן כולנו וכחלון משווקות במחיר למשתכן. זה דרמה. כל מי שנרשם כזכאי יודע שבאתר מחיר למשתכן הוא רואה מחירים בהוזלות עצומות, והדבר הזה גם משפיע על יד שנייה. את שואלת אותי אם מחר בבוקר יש לי איך להוזיל את המחירים בתל אביב על קרקעות שהן לא שלי, לי יש תשובה על זה, וכל מי שעוקב אחרי הפעילות הפוליטית שלי יודע, שכירות ארוכת טווח באזורי הביקוש, אני נלחם על זה גם היום בכנסת, ולכן כל התיאוריות האלה כאילו להציג שיש כאן איזה אינטרסים שהפוליטיקאים לא רוצים, אני אומר לך לינוי, יש לזה רק סיבה אחת, יש כאן כמה חבר'ה שהובילו את הקמפיין הזה בגלל שהם מונעים על ידי מפלגות פוליטיות, ודרך אגב בעלי אינטרסים שקשורים לקבלנים, ומנסים להגיד שזה לא אמיתי. עובדה, כל מה שאנחנו עושים שנתיים וחצי, אפשר להגיד שלא הצלחנו, אפשר להגיד שהתאמצנו כוונות טובות אבל לא מימשנו, אני מוכן לקבל הרבה ביקורת, אבל אף אחד לא עשה יותר בנחישות ובאומץ מאיתנו כדי להוריד את מחירי הדיור, ואנחנו סופר מתכוונים להוריד את מחירי הדיור, ממש. אוקיי, תודה רבה לך חבר הכנסת רועי פולקמן.